נגמר, נגמר, נגמר. נו, מה נהייתם כבדים? יאללה, גם כן. צוות את שולט, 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 צוות את שולט. פול גז, הייתה שנה פגז. שתי, אבל אני חוזר, אני לא שוטר, חניכים מתים עליי, לא סופר אותם, לא סופר אותם. אלוף העברית 2012. חוגגת יום הולדת כל יום שישי. אבא שלך מבסוט שכל המשפחה בים. קפטן כדורשת זה אשי. המדריכה הכי גבוהה מכולם. משפחת שפר על שתיים. שפר על שתיים. שפר על שתיים. משפחת שפר על שתיים. אני love you sorry תמיד זמינה, הגולגולים שלך תמיד יוצאים צצה, תמיד לובשת רק שחור ומלא טבעות, תורידי את המשקפיים שתוכלי לראות. כמו איתה לשיחה אישית, וששמע כשהשאלות על המדעית, אולי כי נוער חושב בעצם חסידה, נוער שלנו היא אחת ויחידה. רגע, אבל בוא נהיה רצינים שנייה. אוהב את הצוות כמו כמה שלא בא להיכנס ליחידה המזדיינת הזאת עכשיו. משה בר ספוג מציק לספוירים. אני אוהב את הצוות כמו שבנצי אוהב את עצמו. אני אוהבת את הצוות כמו שאני אוהבת קבב. אני אוהבת את הצוות כמו שאני אוהבת את קיס. מי זה הצוות? או כמו
אני אוהבת לחבק את רומי. אני אוהב את הצוות כמו עמידת חכי של וייסבורג בטיול הזה אקסטרה לארץ. אני אוהבת את